הוורסים שלי מאוד השתנו. בשירים הישנים שהיינו עושים, הם היו מאוד מונוטונים, ורק מילים רודפות אחרי מילים, טק-טק-טק-טק, כל מיני זה סטקאטו. שזה כמה ש... יש לי קלמנטינה, בגין, אבל אני רוצה שהמילים רודפות אחרי השנייה. ובשירים היותר חדשים, עניין אותי יותר שהלחן יהיה מגניב. שגם בוורס יהיה מולחן כמו הפזמון. אתה מבין? ואז גם יותר כיף להגיש את זה. כי אתה לא עושה ראפ, אתה שר את הראפ. אתה מבין? אצל פלד, למשל, הכל מאוד מאוד מונוטוני, והוא אחד הכותבים הכי מגניבים, אבל אתה יודע, זה פלואו. אז אני אומר, לא מספיק לי הפלואו. אני רוצה שזה גם... זה גם הסטייל הג'מייקני קצת, כל העניין הזה של להלחין ורסים של ראפ לזה, וזה גם נכנס גם רק לאחרונה, בכל הסצנה של המוזיקה שלך, בייבי וונצ'יקם, כל הסטייל החדש הזה, זה נכנס בחמש השנים האחרונות, פתאום ראפרים התחילו להלחין את הוורסים שלהם.